רקיעה, למד ג' למד ג' גדולה היא תביעתנו הגופנית. תודה רבה. מצאתם? תודה. אני חושב שאני לא נועד מהכל המשך כולי מנוע. בסדר? פתחתם ספרים? גדולה היא תביעתנו הגופנית, גוף בריא אנו צריכים. התעסקנו הרבה בנפשיות. שכחנו את קדושת הגוף. זנחנו את הבריאות והגבורה הגופנית. שכחנו שיש לנו בשר קודש, לא פחות ממה שיש לנו רוח הקודש. עזבנו את החיים המעשיים ואת התבררות החושים ואת הקישור עם המציאות הגופנית המוחשית. מפני יראה נפולה. מפני חוסר אמונה בקדושת הארץ. אמונת זה סדר זרעים שמאמין בחי העולם, העולמים וזורע. כל תשובתנו תעלה בידינו, רק אם תהיה עם כל הוד רוחניותה, גם תשובה גשמית יוצרת דם בריא, בשר בריא, גופים חטובים ואיתנים, רוח לוהט זורח על גבי שרירים חזקים, בגבורת הבשר המקודש תאיר הנשמה שנתחלשה, זכר לתחיית המתים הגופנית. אז הבנתם? זה הדממה הזאת. מה קרה? חתרו לכם את הלשון? מה הוא אומר? מה זה אומר? הלכה למעשה? צריכים לעשות ספורט. אתם עושים ספורט? מתעמלים? חם פה. אפשר לשים קצת מזגן? אני קצת... טוב. אז בואו נראה שוב במילים. גדולה היא תביעתנו הגופנית. כלומר, אנחנו צריכים לתבוע בריאות הגוף. כמו שרמב"ם אמר, לדרכי עבודת השם הוא שהגוף יהיה בריא. כי אם הגוף לא בריא, שזה היסוד הבסיס של האישיות שלך, הכל יתמוטט. אז גוף בריא, אנו צריכים. התעסקנו הרבה בנפשיות. בשך 2000 שנה, שמנו את הדגש העיקרי, או אפילו הבלעדי, בנושא הרוחניות. ולא רק שלא התעסקנו בגופניות, בארציות, במעשיות, אלא אפילו היה לנו קצת בוז כלפי כל זה. נזרנו לחלוטין. לא ראינו בזה שום ערך. ושכחנו את קדושת הגוף. נכון שהנשמה היא קדושה, היא קודש קודשים. ואם הנשמה היא קדושה וקודשים, אז הרי שהיא לא יכולה להיות בכלי שהוא אינו מתאים לה. למשל, אתם רואים את הכוס פלסטיק הזה. הוא דק. אם אני שופך בו מים רותחים ב-300 מעלות, מה יקרה לו? הוא ימאס. זאת אומרת, הוא לא יכול להכיל תחולה כזו. ואם הגוף שלנו מכיל תחולה כזו, שהיא נשמה קדושה עליונה חצובה מתחת כיסא הכבוד, כנראה שיש בגוף מתכונת הנשמה. היא יכולה להכיל דבר כזה. סימן שהגוף גם הוא קדוש. בסדר? אז שכחנו את הפן הזה של הגוף, שהוא קדוש. זנחנו את הבריאות והגבורה הגופנית. זאת אומרת, בגלות סיגלנו לעצמנו חישות קיצונית לכל ענייני הגוף. הגוף של הפרט, הגוף של האומה, הגוף של העולם. זאת אומרת, היינו ברוגז עם ענייני העולם הזה. תכף נסביר למה, זה לא במקרה שזה ככה. זה גם היה מתודלק על ידי חכמים. למשל, ספר חובות הלבבות אומר, ככל שיוסיף העולם בניין, יוסיף השכל חורבן. אז מינימום שבמינימום, להתעסק בעולם הזה, כי זה יבוא על חשבון השכל, ההפשטה, הרוחניות, הקדושה.
תפוס מרחק. אז זאת הייתה מציאותנו במשך 2000 שנה. זאת הייתה הדרכה של חכמנו במשך 2000 שנה. עזבנו את החיים המעשיים והתפררות החושים. למשל, הרמב״ם אומר, חוש המישוש, חרפה הוא לנו. מה אתה מתפאר מהחוש המישוש? גם מהכלב יש לו מישוש. אז מזה אתה מתפאר. גם היחס לאוכל של הרמב״ם הוא לא מי יודע מה. הוא לועג. אנשים שמעיזים לאכול בחברה. לא רק שאתה יצור שפל, שנזקק לאוכל כל כמה שעות. בעוד אתה עושה את זה בחברת ייעוד, אתה מדבר על זה. כאילו, אתם עושים צרכים ביחד. ככה הרמב״ם מדבר. אז התבררות החושים. את הקישור עם המציאות הגופנית המוחשית. כל זה למה? מפני יראה נפולה. מה זה יראה נפולה? אתם מבינים? מה זה יראה? יראה זה דבר טוב. יראת השם. אז למה אומר נפולה? זה פחד, פשוט מאוד. זה חוסר יכולת להתמודד עם האתגר הגדול הזה, לחיות עם החומר. חיים עם חומר, יש סכנת החלקה. זה מדרון חלקלק, החומר, שבקלות אפשר ליפול איתו לטומאה. וכיוון שאנחנו רואים שלרוב אנחנו נכשלים, לא מתעסקים יותר. אז זה לא, אתה לא עומד באתגר. זאת, לא להיכנס לאתגר בכלל, זה לא נקרא לעמוד באתגר. זה נקרא פוביה, פחד, חרדיות. אתה חרד. אתה מגדיר את עצמך כחרד. כשאדם זה שובל מחרדות. זה לא מצב נפשי תקין. הוא זקוק לטיפול. אז איך אתה עושה אידאליזציה של חרדות, של פחד? מה אני יכול לעשות? אני חלש. אני לא יודע להתמודד. העולם הזה, שהוא מנועל על ידי הגויים, כשאנחנו חיים בגלות, הוא כל כולו מזוהם. הוא כל כולו מקושר עם מטרות רעות מאוד. כי הלאומיות הגרמנית או הצרפתית או האיטלקית או המרוקאית או הטוניסאית, אין בה שום אידיאל עליון. לה רק אגואיזם שפל וגס, ורק נהנתנות, ורק גסות הרוח, רק דיכוי, רק ניצול. אז מה לי לכל הערכים האלו? למה שאני אשתף פעולה? למה שאני אחזק את הכלכלה הצרפתית? כדי להוסיף תדלוק לרוע העולמי? למה שאני אדחוף את הידיים שלי בכלל בכל התאומה הזאת? אז אני מתנזר. לא רוצה. עכשיו, למה זה נפולה? כי מצבנו הוא נפול. אנחנו לא עומדים בארץ ישראל, אין לנו מלכות. אנחנו לא מנהלים את העולם כתפקידנו, כיהודנו. נפלנו לגלות. אז אנחנו חולים. אז אתה לא יכול לבוא בטענות על חולה, למה הוא לא מתפקד, הוא לא פונקציונלי. הוא חולה. אדם בריא ששוכב במיטה כל היום, זה לא בסדר. אדם חולה, חום קודח, מה אתה רוצה ממנו? הוא נפול. זו עובדה שהוא נפול. אין לנו טענות. אבל מה קורה? שאדם, בגלל שהוא היה חולה, הוא סיגל לעצמו אורח חיים המתאים למצבו החולני. כלומר, רוב היממה הוא במיטה, שותה כוס תה, תואר קצת, פעילות מינימלית, וחוזר לישון. טוב, אחרי, אני יודע, חודש, חודשיים, הרופא אומר, אתה בסדר גמור, זהו, אין שום מחלה. כן, אבל זה נוח פה להיות במיטה כולה. לצאת, לעבוד וזה. זה כבר בלתי נסבל. כל שאתה חולה, זה בסדר גמור. אבל ברגע שאתה חוזר לחיים תקינים, אתה נדרש לתפקד כאדם נורמלי. ואם לא, אז אתה נפול באמת. בסדר? אז זאת הייתה יראה נפולה, כן. לפי זה באמת בגלות, צו השעה היה נכנס לחומר, כל מי שעשה את החומר הוא בעצם עשה את... או מתאווה, או מתאווה. אפילו דברים פחות מתאוות קשרות. באמת לא היה שום אידיאל. חפץ חיים היה לו
חנות, בקולת, זה הוא התפרנס. מגיע לבוקר לעבודה, לא יודע, מחר 200 גרם חמאה, עוד חצי כיכר לחם, יש 30 שקל, 50 שקל, נו, מספיק, סוגרים את החנות, חוזרים לישיבה, יש מה לתת אוכל לילדים. ככה הוא חי. בשביל מה צריך כסף? לחזק את הכלכלה שם מאיפה שהוא חי, זה מדינה תפוקה גם. בשביל מה? לא היה שום אידיאל. יש אנשים שלא עמדו בכך, מה, אני רוצה חיים נוחים וכו'. בסדר, אבל זה לא אידיאל. כפי שאומרים, זה לא אסור. אין איסור לחיות בנועם, אבל אין בזה גם שום אידיאל. האידיאל זה לעבוד את השם, זה לקדם את הטוב בעולם. עכשיו, אם הנוחות והכיף והרווחה זה על חשבון הייעוד העיקרי שלך שזה לקדם את הטוב בעולם, אז אי אפשר להגיד שאתה חסיד עליון וקדוש עליון. אתה יהודי כשר. עכשיו, אם בכלל אתה לא עוסק בקידום הטוב בעולם, בגלל שאתה להוט אחרי תאוות הזמן, אתה אפילו פחות יהודי כשר. אתה לא ממלא תפקידך, אתה רשע. אבל איך שלא יהיה, לא היה שום אידאל להתעסק בבניין החומר בחוץ לארץ. אין אידאל שנהיה אור לגויים בתוך הגויים? לא. מה זה? איך אתה אור לגויים? איך אתה אור לגויים כשאתה רואה... אור לגויים זה לא נאמר על יעקב בוקובזה ויהודה זלקולוביץ'. נאמר על כלל ישראל. האומה הישראלית היא נערצת על ידי אומות אחרות. זה אור לגויים. ממלכת כהנים ואור קדוש, וגוי קדוש. אז כן יש עניין, יש לדוגמה, שאדם הוא הגון והוא טוב וישר, זה בסדר גמור. אבל שהוא עשיר, מה? איזה יתרון יש בזה? עכשיו, מכיוון שאומות העולם, מה שהן מעריצות, זה החוזק הגשמי וכו'. אז זה חשוב, כדי שיתחילו בכלל לספור אותנו, ולרצות להקשיב למסר שלנו, שיעריצו אותנו. ומה עמת המידה שלהם, של ההרצה? מעצמות כלכליות, צבאיות, טכנולוגיות. מכאן החשיבות היום כן לפתח מדינת ישראל, כדי לבנות פלטפורמה חזקה מאוד, שממנה אנחנו יכולים להפיץ את דבר השם בעולם. אבל, לבנות הפלטפורמה הצרפתית, מה? שהיא יסוד של הרשע העולמי? למה אתה שותף? אתה שותף לפשע. תראה. לשמן את גלגלי השיניים של הכלכלה הגרמנית, שלא רק שהיא שמידה של 6 מיליון יהודים, זה לכבוש את כל העולם ולדכא את כל העולם. זה ממלכת רשע כל זה. ולכן התנזרנו. וזה היה בסדר גמור, ככה היה צריך לנהוג. אבל הבעיה שאנחנו חוזרים היום לארץ ישראל, וזהו, גמרנו את הסיוט הזה. שוב חוזרים לחיים נורמליים. אז שוב צריך לעורר מחדש את כל כוחות החיים, שכולן יחד ישמשו בעבודת השם. ברמת הפרט, ברמת האומה וכו'. וזה קשה לשנות הרגלים. כי 2000 שנה היינו במיטה בלי לעשות כלום. פתאום אומרים, יאללה, תקום, תתחיל לעבוד. מה לעבוד? ומתי עובדים? יהודי זה לרנן. לומד תורה. מה, אנחנו גויים? אנחנו עשיו? נחזיק בנשק? נחזיק בתוריה, אנחנו גויים, יהודים, מה זה יהודי? קורא דף גמרא כל היום, ממלא פסוקים. לזה התרגלנו 2000 שנה. והנה חוזרים לארץ ישראל, ויש דרישות אולטימטיביות כדי לבנות את האומה, לעסוק בבניין החומר. והרבה דתיים נשארים בפעור. איך עם ישראל, עם הקודש, עם הרוח, עם הספר, יעסוק בדבר כזה מזולזל, בכלל לעשות שחירים, מה אתה עושה חויזק? כוי חילי עוצם ידי עשה לי את החיל הזה? מה אתה גוי? מתפאר מהחוזק הגופני? אתם אף פעם לא שמעתם נאומים כאלו? כן. אבל מאיפה זה בא? מהרגל של הגלות. אז הרב קוק שהוא השליח האלוקי ללוות ולהעצים את התחייה הלאומית בישראל, שזה גאולת ישראל, אז הוא מחזיר אותנו לתורה הראשונה לפני החורבן.
איך היינו ואיך אנחנו צריכים להיות עכשיו. למה? משה רבנו היה חלשוש, הוא הקים את המשכן, יריות המשכן זה 50 אמה. והוא תפס את זה בשתי ידיו, כלומר כמה טונות. והוא תפס את לוחות הברית והשבירם. כמה זה לוחות הברית, אתם יודעים? שש טפחים על שש טפחים על שש טפחים. בוא נגיד, מינימלי שטפח זה 8 סנטים, אז בערך 50 סנטים על 50 סנטים על 50 סנטים של אבן. בבקשה, תרים. צריך טרקטור להרים דבר כזה היום. שניים כאלו. שתיים כאלו. אה? לא, לא. כתוב, ויתפוס אותם ואשברם. ואשברם. ישך כוחך. קיבל אישור אלוקי. הוא החזק מאוד. והוא בעצמו הרג את אוג מלך הבשן. ויהושע היה חלשוש, של הרמטכ"ל של מדינת ישראל דאז, יחד עם יהושע ראש ישיבה, ודוד המלך, ואברהם, ויצחק ויעקב, בקיצור, כולם. היו אנשים חזקים מאוד. אז איפה כל היהודים החזקים? הם נעלמו. מה נשאר? כל עלי נידף. זה היהודים של חוץ לארץ, של הגלות. מפחדים מהצל של עצמם. הוא שומע רשחוש בשיח, קופץ מפחד. כל כך עברנו דיכויים ורדיפות ורציחות וכו', שאיבדנו כל אימון בעצמנו, ואנחנו מלא פחד, והייתה מפחד כל היום. זאת קללת הגלות. זה מה שמאפיין יהודי הגלות, פחדנים. אני תמיד אומר לעולים חדשים, אין הכרח להעביר את המחלה שלכם לילדים שלכם. מי שנולד בארץ כמוכם, הוא לא יודע מה זה פחד. אתה הולך, מטייל בארץ ישראל, זה נורמלי לחלוטין בזה, אני בבית. מי שבא מחול, הוא מפחד מהצל של עצמו. אז וילדים שנולדים לא, הם נולדים במצב תקין ובריא. אז כמובן, לא, לא, אל תלך, מסוכן, מסוכן, מסוכן. אתה חולה, אין לי טענות, אתה בא מהגלות. אתה משקשק, תכנס לשירותים, תכניס את הראש בקיר. אל תדביק את הבן שלך במחלה הנוראה שלך של הגלות. שים קץ. קח סכין, תחתוך את השרשרת הזו. אתה לא חייב להדביק את המחלה הנוראה שלך שאפיינה את עם ישראל בגלות. ברוך השם, הבן שלך נולד בארץ ישראל, הוא בריא. הוא לא מפחד. לא היה מה? לא. לא. זה כל מגמת עם ישראל, לחבר שמיים וארץ. איך קראו לו, מלך שלם אומר לאברהם, אני מעביר לך את השרביט של הנהגת העולם. למה? אל קונה שמיים וארץ. אתה עובד אלוהים שהוא קונה שמיים וארץ. אנחנו רק שמיים. זה החידוש הישראלי. להוריד את האלוקים בתחתיות הארץ. זאת המהפכה הישראלית. שאר הדתות מדברות, שאדם נוטש את העולם הזה ושואף לעולם העליון. מלכות שמיים, זה הנצחות. אין מה לחפש בו. פה הכל תמה, הכל שטן, הכל רע. ובכלל הכל נועד לכיליון. קוראים לזה אפוקליפס. כלומר, יהודו של העולם הוא להיחרב. ואנחנו מדברים בדיוק להפך. הארץ לעולם עומדת, ולא רק שלא ייחרב, המתים יקומו לתחייה. אין יותר רע בעולם. ברוך אתה השם מחיי מתים. אפילו החומר הכי גס והכי מלא תומה יקום לתחייה ויהיה קדוש. זאת המהפכה הישראלית. אז נמשיך. אז כל זה, הרתיעה שלנו, התפיסת מרחק מהגוף, מהחומר, מהחושים, מההתעסקות בענייני העולם הזה, כל זה מפני יראה נפולה. אז אתה חושב שזאת יראת שמיים? לא, לא. זאת יראה נפולה, זה פחד. זה פחד נקודה, לא פחד מהשם. זאת לא יראת השם, זאת יראה. פשוט מאוד. יראה מלהתמודד עם אתגרים מסובכים. וזה מסובך, באמת מסובך. הרבה יותר קל להישאר בתארתו או קדושתו,
שלא מתעסקים בכלל בענייני יכול. למשל, אתה יושב פה בישיבה. אין לך הזדמנות לגנוב. מה, אתה תגנוב עיפרון? תגנוב גמרא? מה תגנוב? למה שתגנוב בכלל? יש לך אוכל בחילב? הכל טוב, בוא, למה לגנוב? אבל אם אתה עכשיו עומד בראש ומעצמה כלכלית, וכל יום מציעים לך כל מיני עסקאות של מיליארד דולר, על ידי עיגול הפינות, שקר לבן, תרוויח 4 מיליארד במקום מיליון שקל אחד. הפיתוי הוא טיפה יותר גדולה מאשר בישיבה לגנוב. אז איפה בא לידי ביטוי יותר היהלום שבתוך אישיותך, של היושך? בעולם העסקים או בישיבה? בעולם העסקים. טוב, זה אתגר הרבה יותר מסובך. הרבה יותר קל להיטמע בתומה, אבל כשאתה מצליח, אתה ברמות הרבה יותר עליונות. כנ"ל, כשאתה בישיבה, או כשאתה בגלות, נגיד, לא מגרד לך המוח, לרצוח או לא לרצוח. זה לא בא בחשבון. אבל כשאתה במלחמה, זה קוקל, זה סתם מעצבן אותי, יורה לו כדור. מילא אני יורה כדורים כל היום. כאן יש הבדל. יש כדורים קדושים, יש כדורים טמאים. זאת כדורים לחזק את ביטחון ישראל, להציל את עם ישראל, זה קודש קודשים. אבל סתם, בא איזה ערבי יצבן אותך, נהרוג אותו, זה משנה. כל כך הרבה הרגתי היום. פה אתה שופר דמים, אתה רשע מרושע. דוד המלך, הוא לחם מלחמות ישראל, והוא הרג אויבים לרוב. כתוב בגמרא שפעם אחת הגיע הביתה, הוא עשה חשבון, כמה אויבים הוא הפיל אותו יום. הוא מגיע 800. 800 חיילים ביום אחד. זאת אומרת, הגמרא, היה מצטער על 200 שלא הרג. כלומר, חבל, הייתי רואה, 1,000 זה היה עושה מספר עגול. זה דוד המלך. אלפים! עשרות אלפים של אויבי ישראל הוא הרג. יום אחד הוא שולח את החיילים שלו לקבל מזון אצל נבל. ונבל לא רוצה לתת, הוא גירש אותם. אז זה הרגיז אותו. זה ממש מנובל. זה. אני מוסר את נפשי על ביטחון ישראל יום ולילה ומחרף את נפשי. והמנובל הזה לא מוכן לתת לחם ומים לחיילים. לקח את הסוס, דוהך, בדרך להרוג אותו, בכעס. ניצבת בדרכו, אביגיל, ועוצרת אותו. מלחמות השם אדוני נלחם. ברוכה את, אשר מנעת את חרבי מבוא בדמים. זאת אומרת, עד עכשיו לא היה טיפה דם על חרבו של דוד המלך. זה היה טיפות של מי מגבה. אבל עכשיו הוא עמל להרוג בגלל כעס. זה לא מוצדק. נכון הוא מנובל, אבל מי אמר שהוא חייב מיטה? נכון זה מעצבן ומתסכל. אני מחרף את נפשי כבר עשרות שנים, ומחיילים האלו שמושים את נפשם, והוא לא מוכן מאמץ מינימלי לצאת לחם ומים. שאני אשלם לו אחר כך גם. לא, הוא לא מוכן. באמת מגיע לו סתירות. אבל למה אתה כועס? ולמה אתה הורג? הוא עצח, והוא בירך אותם. ברוכה את אשר מנעת את חרמי מבוא ודמים. וככה התחיל השידוך. היא אמרה, וזכחת את עמתך. היא הייתה נשואה. והיא מתחילה איתו. יכול להיות. היא ידעה שבעלה רשע מרושע, יש לך שהוא ימית אותה, עוד מעט היא תהיה אלמנה, והיא תהיה פנויה. אגב, זה תגידו לחיות שלכם. לפעמים, בחור יוצא עם בחורה, מסתובב סביב לעניין, ולא מעיז לבקש אותה לנישואין. כי הוא ביישן. היא עומדת כמו פסל, היא מחכה להצעת נישואין, מחכה שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. אז תאמרו להם, מותר ליזום, שילמדו מאביגיל. חייבים לחכות ללעות בסיבי. גם בחורה יכולה ליזום. בדרך כלל דרכו של איש לכבוש, ואין דרכה של אישה לכבוש,
אבל מה אפשר לעשות? לפעמים מתהפכים היוצרות, שהבחור הוא הבחורה והבחורה היא הבחור. מה אפשר לעשות? אז שהייתי הבחור, שהייתי זום. תלמד מאביגיל, שהייתה אישה קדושה וטהורה, ודוד שיבח אותה. אז לכן אני אומר, מה, איפה יותר קל להימנע מלא תרצח? בישיבה או בשדה הקרב? בישיבה זה קל מאוד, בכלל לא מגרד לך את המוח ללכת לרצוח. אם אתה בטעות אמרת מילה לא לעניין לחבר, אתה כבר מסמיק ולא יודע מה לעשות עם עצמך. אתה ברמות אחרות לחלוטין של מוסריות. אבל פה אתה עסוק כל היום בשפיכות דמים, אתה חייל קרבי ואתה הורג את אויבי ישראל. נו, זו עוד לחיצה להדק. ובזאת תיבחנו. אם אתה שומר על תום, על קדושה ועל טהרה, ואתה עושה הכל לשם שמיים, לביטחון ישראל, ולא פורקן ניצרים שפלים בגלל שאתה גזען ושונא ערבים או משהו כזה. מה שנדרש, אני עושה במלוא יעילות, בלי לעשות שנייה אחת. לא משנה, זקן, אישה, ילד, כל מה ש... פקודות אומרות, אני עושה. אבל, חוץ לזה, כלום. כלום. אפילו לא סחיטה קטנה. אני לא מנצל את מעמדי שאני חייל עכשיו וזה. לא, יאללה, בא על הדרך, ניתן לו איזה פליק. אתה רשע? למה אתה מצייר מן אדם סתם? אם הוא מחבל, ודאי, 4 קליקים, לא רק 1. עדיף קליקים בידק אפילו. חבל שזה מוקלט, אבל טוב שזה מוקלט. ילמדו קצת תורה המנהיגים שלנו. כי לפי הלכה, על המלחמה היא טוטלית. אין אצלנו חפים מבשע או משהו כזה. כל מי שנלחם נגדנו, הוא תומך את הלוחמים נגדנו, תמם בראשם. אבל מי שלא, אסור לגעת בשערת ראשו. אז שמה אתה הרבה יותר נבחן ולא תרצח. ושמה היעלומים, של אישיותך יכולים לצאת לפועל הרבה יותר מאשר בבועה של טהרה. עכשיו, זה לא היינו מסוגלים. זאת הייתה גירה נפולה. עכשיו גדלנו, ברוך השם. אז די עם הפחד הזה, אמר קוק. אנחנו מסוגלים לעמוד באתגרים האלו, ולכן חייבים לחזור במלוא המרץ באתגרים האלו. בסדר? זה מה שמסביר. מפני גירה נפולה. מפני חוסר אמונה בקדושת הארץ. התחגלנו לקדושת השמיים, אבל גם הארץ היא קדושה. כמו שגמר אומרת, אמונת זה סדר זרעים. היא דורשת פסוק שלם עם כל מיני מילים. אחד מהמילים של הפסוק זה אמונה. למה זה רומז? סדר זרעים. שמאמין בחיי עולמים וזורע. אתה באמת מאמין בחיי עולמים? אז תזרע, תפתח את העולם. אתה מאמין בעולם הבא? כן. לא, אז תקדם את העולם הזה. אבל זה קשור, אנחנו לא מבינים. אתה מאמין בחברה הזו שעוד מעט היא תעלה בחץ? כן. אתה מוכן לקנות מניות? לא. אז אתה שקרן, אני לא מאמין. אתה סתם אומר, אם אתה באמת משוכנע שהיא תעלה בחץ מבחינה כלכלית, אתה משקיע עכשיו את כל הכסף שלך במניות. אתה מאמין שהעולם הזה יום אחד יהיה טוב? מלא טוב, מלא קדושה, מלא טוב, מלא יושר. חזון אחרי את הימים? כן, אני חייב לומר, אחרי תזריקו אותי עם המועדון של הדתיים. אבל אתה באמת מאמין? בוא נראה אותך. אם אתה באמת מאמין, אז תשקיע בעולם הזה. תפתח את העולם הזה להופכו לעולם הבא. ומה זה עולם הבא? עולם טוב. עולם טוב בכל. לא רק במוסריות. אז תפתח את הכלכלה, תפתח את הטכנולוגיה, תפתח את הרפואה. שיהיה עולם נוח, עולם טוב, עולם כיף לחיות בו. עולם מוצלח, עולם מושלם. אז כל מה שיכול לפתח את העולם הזה להיותו יותר טוב, זה ביטוי של אמונתך בעולם הבא. אז מי שבאמת חסיד העולם הבא, הוא אוהב את העולם הזה. מי שלא מאמין בעולם הבא, הוא חושב שהעולם הזה יחרב. הוא לא אוהב את העולם הזה. הוא מנצל את העולם הזה ומחריב אותו. הוא צורך את העולם הזה לחידיונו. ולא אכפת לו. זורס את העולם. תן דעתך שלא תחריב את עולמי. אז הוא זורק פסולת, ומזהם, מה אכפת לי? אני אחרי 70 שנה, אחרי מבול, ממילא העולם הזה הולך להיחרב. תן לי לקייף. לא, העולם הזה הוא לנצח.
והוא יהיה טוב ועוד יותר ועוד יותר טוב. אז תדאוג, תדאג לאקולוגיה, תדאוג לרפואה, תדאוג לכל, תדאוג למוסריות של אנשים, תדאוג לקדושה של אנשים, ותשקיע את כל חייך לתיקון העולם הזה, להופכו לעולם הבא. אז, אמונת זה סדר זרעים. איך זה בא לידי ביטוי? מאמין בחיי עולמים, בחיי נצח, ולכן הוא זורע עכשיו. בסדר? מי רצה לשאול שאלה? כן. איך יודעים? בינתיים. בינתיים, כי יש מוות בעולם. אבל כשהוא ברא עולם, ברא אדם לחיות לנצח. והחטא ממית. כלומר, סילוק האלוקות מתוכך הוא גורם עיבוד החומר. מי אתה? ממה אתה הווה? מהווייתו התברך. לא, זה לא רק תודה נצרית. אתה הווה מהווייתו יתברך. ואם הווייתו מסתלקת ממך, אתה מתקלה ונעלם. זה המשפט הראשון של הרמב״ם בהלכות יסודי התורה. כל נמצא מהמיתת נמצאו. נכון? ואם אלא הדעת שהוא אינו מצוי, הרי שאנחנו לא. זאת אומרת, אנחנו המשך מציאותו. אנחנו נמצאים מהמיתת נמצאו. אנחנו הווים מהווייתו. אנחנו חיים מחייו. ויהיו מוסלק את חייו, נעלמים. אבונותיכם היו מבדילים ביני וביניכם. כל עבירה זה חציצה בינך לבין ריבונו של עולם. בינך לבין מקור החיים. כלומר, כל עבירה מהווה מחסום לזרימת החיים לתוכך. וככל שיש יותר מחסומים, בסוף אין יותר זרימה. מסתמק ורע לו ורע לו, עד שהוא נעלם. כלומר, החטא ממית. ולו לחטא של אדם הראשון, שהוא החטא הראשון של כל אדם, כלומר, לא לשמוע את דבר השם, לא היינו מתים. והגאולה והתשובה, שזה הולך ביחד, תביא לידי תחיית המתים וחיי הנצח. ואז לא יהיה יותר את החוק הזה, הפיזיקלי, במרכאות, שכל חומר מתקלה. כי חומר זה גיבוש אלקטרוני של אנרגיה, ואנרגיה זה הופעה תלת-ממדית של הופעת השם בעולם. אבל כל עוד יש הופעת השם בעולם, יש אנרגיה ויש חומר. כשאלוקים מסתלק, הכל נעלם. והחטא הוא גורם סילוק האלוקים מתוכן. אם אין חטא, אז אין הבדלה. אז כמו שהקדוש הוא אין סוף. גם אנחנו נחיה לנצח. מי? החומר. כן, משנה צורה. נכון, משנה את הגיבוש שלו. נמשיך. אז אמונה זה סדר זרעים שמאמין בחיי עולמי וזורע. ולכן, מה שיוצא מכן, כל תשובתנו תעלה בידינו, זאת אומרת, אנחנו נצליח באמת לשוב בתשובה, רק אם תהיה עם כל הוד רוחניותה, גם תשובה גשמית יוצרת דם בריא. כלומר, אתה רוצה תשובה שלמה, אל תחשוב שתשיג את זה רק ברוחניות. רוחניות זה חשוב ולא מספיק. כי אתה לא רק רוחניות. אתה גוף ונפש, ורוח ונשמה, הרבה קומות באישיות שלך. אז איך אתה מזלזל בקומות הראשוניות? אתה רוצה לשוב, מה זה לשוב? להשיב את האלוקים בתוכך. לתת כמה שיותר תוקף חיים בתוכך. זאת התשובה. בכל הרבדים. הרובד הנשמתי, הרוחני, הנפשי והגופני. אז לא יעלה על הדעת שתהיה בעל תשובה גמורה, אם אתה תביא לידי דחייה, רק את הקומה הנשמתית שלך, או הרוחנית שלך, או הנפשית שלך. צריך גם את הקומה הגופנית. את כל קומות אישיותך, אתה חייב לגרום שאלוקי יופיע בה בכל תוקף. איך קוראים בעברית אדם שהוא מרגיש טוב? בריא. מה השורש של המילה בריא? בורא. למה אתה בריא? כי הבורא מופיע בך יותר.
ואיך קוראים לאדם שלא מרגיש טוב? חולה, הוא חלול. הוא ריק מאלוקות. אדם ש? לא הבנתי. מה זה מלא? שמן? תגיד דוגרי, למה אתה מבין? מתביישים להגיד. שמן שיק. נו. אדם כזה נקרא בריא. לא, זה בהשאלה. בריא בעברית הכוונה תקינות רפואית. היום אומרים בריא כי מתביישים להגיד שמן שיק. הוא בריא הבחור הזה. כן, כי לעומת אדם רזה מאוד שעומד להתמוטט, אז מי שיש לו קצת בשר הוא בריא. כי לא, לא, אל תחשוב שתמיד היינו ככה עם בית האם וכו'. היה, היו תקופות שלא היה מה לאכול. אז אדם אכל תפוח אדמה, זה הבריא אותו, אתה מבין? היום הרוב האנושות חולה מעודף מזון. כי ברוך השם, הייצור הולך וגדל, ויש כל מיני אמצעים טכנולוגי לפתח יותר ויותר חקלאות וכו', וכל מיני מאכלים. הכל הופך להיות תעשייתי. פעם שמצאת קצת חיטה ואיזה כבש קטן, זה היה נס. אז אכלת משהו, זה הבריא אותך. ביחס למי שנראה כמו שלד. לא התכוונו שאדם יש לו מלא שומנים וכו' וכו', שזה מזיק לבריאות. אז אדם בריא זה שהבורא מופיע בו יותר. אדם חולה, הוא חלול מאלוקות, הוא ריק מאלוקות. זאת אומרת, הוא לא פונקציונלי, זאת אומרת, היצירתיות האלוקית לא מופיעה בו. והנה, הוא שוכב במיטה, עכשיו הוא לא יצירתי, לא יכול לעשות כלום. וכשאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, רפאנו השם נרפא. אנחנו אומרים לא. הרי הנחת היסוד היא שאתה רוצה להתגלות. הכל לכבודי ולכבודי עשיתי. והנה עכשיו אתה מנוע מלהתגלות. כי אדם הזה חולה. הוא ריק ממך. הוא לא מבטא אותך בכל תוקף, אלא באופן חלקי מאוד. למענך השם רפא אותו. וככה זה התפילה תמיד. כי זה עבודת השם, זה לא עבודת עצמנו. עבודת השם למענו. אתה רוצה להופיע, והנה עכשיו אני גם רוצה, אז רצונך יופיע דרכי, והשפע של הרפואה יופיע בעולם, ואתה תרוויח. למענך השם. וככה זה תמיד באותו כיוון. אז למה רוצים להיות בריאים? כדי שהבורא יופיע יותר. ויש הבדל בין חקלאות כולה כושלת, או חקלאות כולה ברכה. הרבה יותר הופעת השם. וכן זה הדרך. כל דבר שמסגשג ופורח ומצליח וכו', זה בגלל שהאלוקי נמצא יותר בפנים ומפחיח את הכל. ולכן כשאתה עסוק באלה, אתה עוזר כביכול לריבונו של עולם להתגלות בעולמו. תנו עוז לאלוהים. מה, אני אתן עוז לאלוהים? הוא מקור כל העוז, אני כלומניק אתן עוז לאלוהים? אנחנו אף פעם לא מדברים על אמיתתו הנעלמה. אף פעם לא מדברים על מהותו. על מהותו לתמחשבה תפיסה בכלל, ולך דומיה תהילה, אין לנו מה לומר. כי כל מילה שלא נאמר עליו, היא תגדיר. מילה זה מלשון למול, זה לחתוך. אז כל מה שתגיד, ביחס אליו התברך ממש, זה עבודה זרה. אנחנו כל הזמן עסוקים בגילויו. וזה תפקידנו. לעזור לו כביכול להתגלות בעולם. מה הוא צריך את עזרתנו? ככה הוא בנה את עולמו. שהוא עשה את האדם שותף לו. יכל לברוא עולם אחר. למשל, חתולים, הם לא צריכים להתאמס כדי לגלות את האלוקי. האלוקי נמצא בתוכם ותו לא. והם לא מתקדמים. זה לא שהוא נולד איזה פוטנציאל שהוא צריך למצות וכו' וכו'. מה שיש בו מופיע אוטומטית. במה, אומר המהר"ל, בהמה. אדם, שגם מתחיל מה, אדם לעמד יולד. הוא כל הזמן צריך לשאוף ליותר ויותר. עד כמה? עד אינסוף. יש בך אינסוף. אין גבול. אין גבול ליכולות שלך. רק אל תהיה עצלן. יש אנשים שחסכנים במאמץ. הם מפסידים. כי יש בך אינסוף כוחות אלוקיים. תתאמץ, הם יצאו לפועל. ובני אל חי אתם. ואם באו צדיקים ברו אלמה, אתה יכול להיות אפילו בורא. אם אין לך אבנות. אז בכל אנחנו נדרשים לסייע לריבונו של עולם להופיע. בעולם החומר, כמו בעולם הרוח. בגלות, לקחנו פסק זמן,
סיוע לריבון של עולם בהופעתו בעולם החומר. וזה חץ. והקדוש ברוך הוא לא מופיע כמו שצריך. לא בנו באישיות הפרטית שלנו, לא בעמנו ולא בעולם. חוזרים לארץ ישראל, חוזרים לבריאות שלנו, חוזרים למימוש הייעוד שלנו, אז הגיע הזמן לבנות את הכל כמו שצריך, מהקומה הכי תחתונה של הישות שלנו, עד הקומות הכי עליונות של נבואה, רוח הקודש וכו'. אבל קודם כל, גוף קודש. את זה תבטא. אז אל תהיה לי לפלף. תהיה חזק, מלא שחירים, חטוף כמו שצריך, מלא בריאות, מלא כושר וכו'. ועל בסיס זה תפתח נפשיות, ועל בסיס זה תפתח רוחניות, ועל בסיס זה תפתח נשמתיות. אחרת הכל יתמוטט. וכשהגוף שלך חולה, גם הנשמה שלך חולה. כלל מלחול, הכל רעוע. אז היא בקושי שמה איזה קצות הציפורניים של הבוהן שלה עליך, כי היא יודעת שהכל יתמוטט. אז המינימום שבמינימום של הנשמה מופיע בך כשאתה חלשוש. ככל שאתה הולך ומתחזק, היא יודעת שיש לה קר נחב להופיע עליו, ללא כל סכנה של התמוטטות. כן, כן. זה אלוקי. זה אלוקי, לא? מי ברא אותך? השטן? אלוקים. אתה בז לבריאת השם. אתה אלוקי. הגוף שלך הוא אלוקי. אז למה אתה בז לו? פתח אותו. השכל שלך הוא אלוקי או אנושי? הוא אלוקי. ואתה רואה שאתה מתאמת, תפתח אותו. תגיד, לא יודעת, מה זה חשוב שאני אבין או אבין? מה זה חשוב? אתה לא ממצא את עצמך, לא ממצא את האלוקי שבדוחך. אתה בוגד בריבונו של עולם, שנתן בך כוחות, ואתה נדרש לפתח אותם ולגלות אותם, ואתה לא עושה זאת. זה, אני לא מחדש לך דבר, התרגלת על הרעיון הזה. אבל הוא גם לך נתן לך גוף. לא, מה זה משנה? שישקע, שיתמלא מחלות, שהוא יהיה מנוון. לא, אל תנוון את הגוף. זאת בריאה אלוקית. והיא קודש. כי אתה עם קודש. והבשר שלך הוא קודש. ולכן בזהירות רבה, גם כשהנשמה מסתלקת, אנחנו נזהרים בגוף, ויש הלכות טהרה, וחבר'ה קוברים אותו. מה זה חשוב? זה חתיכת סטייק שעוד מעט יתאכל על ידי זה. לא, לא, זה כלי קדוש. כמו הנחתיק שבספר תורה, אתה לא זרק אותו לפח. זה קודש. אז הגוף שלך זה קודש. תגיד לי, אנשים שחכמים, אין להם סכנה להתגאות? אתה אף פעם לא ראית רבנים מלאי הגאווה מסרחת? הם רבנים? אותה סכנה בדיוק. אבל כשאתה עבד השם, אתה יודע לבחור נכון. משה רבנו, משה רבנו היה חכם, נכון? הוא היה קדוש עליון. בפה אל פה לדבר בו, וכל ביתי נאמנו. והוא מודע לזה. הוא יודע שהוא הכי גדול מכולם. ועל פי פישה כל דבר. וענב מכל האדם וכל בן האדמה. הוא אני. אומר, יש בי, ואני מודע לזה, הכל ממנו ולא ממני. ובגלל שהכל ממנו, צריך להיזהר. לפתח את הדבר הזה, לשכלל את הדבר הזה. כי זה שלו, זה לא שלי. ולכן אין לך כל זכות לפגוע בחיים של עצמך. זה שלי? לא, זה לא שלך. אתה רוצח כשאתה מתאבד. מה אכפת לכם? זה החיים שלי? לא, זה לא שלך. אין שום הבדל בין להתאבד או לרצוח מישהו אחר. זו אותה חומרה של איסור. זה לא תרצח. זה חיי השם המופקדים בידיך לטפחם ולשכללם ולהופיעם בצורה מטווית. ואסור לך לפגוע בהם. זה לא שלך. אם כל החיים זה ככה, כמה כוחות החיים זה ככה. השכלות שלך, והרגשיות שלך, והדמיון שלך, והרצון שלך, הכל ממנו. ואני נדרש לפתח. בענווה עצומה. ובמודעות מלאה
בגודל שלי. וזה כל סתירה בין מודעות לגודל לבין ענווה. ענווה זה לא לחשוב שאתה סמרטוט. זאת הענווה מדומה. זה שקר הדבר הזה. כי בתוך יהודך אתה יודע שאתה לא סמרטוט. אתה סתם אומר את זה. מה אני ומי אני? וחוץ לזה, זה חוסר הכרת הטוב כלפי שמיים. הקשור נתן לך מלא מתנות, לא נתת לי כלום. אני כלום ניק. אתה שקרן ולא מכיר טוב לריבונו של עולם. אז ענווה זה מודעות מלאה בכל היתרונות שלך, בכל הכישרונות שלך וכו'. ומתוך שאתה יודע אותם, אתה משקיע כדי לפתח אותם ולגלות אותם ולהעצים אותם. יחד עם זה, אתה יודע שזה ממנו. זה, אין לי מה להתפאר מזה. אין לי מה להתגאות. מה? מה זה? כל דבר, ככל שהוא יותר גדול, הוא יותר מסובך ויותר מסוכן. מה יותר מסוכן? לרכב על קורקינט או לטוס במטוס? לטוס במטוס. אבל מטוס, מה, מגיעים למרחקים וכו', נכון? ככל שאתה טס יותר עליון ויש לך יכולות יותר גדולות, סכנת הנפילה היא יותר קטסטרופלית. ובכל זאת, עדיף לנסוע במטוס מאשר בקורקינט. את החיים. מה היית חמור? טעות של חייל או טעות של רמטכ"ל? טעות של חייל, בסדר. מקסימום הוא מת או הרג עוד חייל אחר. רמטכ"ל עושה חצי טעות. מיליון הרוגים. טוב, אז אני אשאר ראש קטן, לא רוצה, אני אהיה חייל פשוט. לא. אני אשאף להיות רמטכ"ל. עם כל הסכנות שבדבר. כל סיכוי מתלווה לסיכון. וזה החיים שלנו, זה האתגר. והיראה נפולה אומרת לא רוצה. ואסור לנו יראה נפולה. אתה חייב לשאוף כמה שיותר למעלה, ביודעך שיש סכנות של נפילה. לכן כשאתה מטפס על סולם, תשים קריות. כשתתחסק, לא תתחסק יותר מדי. גם כשאתה מטפס במדרגות הקדושה, אתה בסכנה קיומית כל הזמן. ליפול מהרבה יותר גבוה ולהתחסק הרבה יותר. כל תחום מסוג שלא תעסוק בו, ככל שתפץ בו יותר, סכנת הנפילה היא הרבה יותר כואבת, ויותר אובייקטיבית, מסוכנת. ובכל זאת אתה נדרש לתפס כל הזמן. תכין דברים שלא תתמוטט יותר מדי. כי לפעמים הראש בשמיים, אתה שוכח את היסודות שלי, שאתה רב מדבר על זה באורות התשובה. יש אנשים שלומדים דברים מיליונים וכו', ושוכחים את הגוף. אז הגוף נעזב לעצמו, והוא מתמלא כל מיני מידות רעות ומושחתות. אבל הוא חי בהזיות שהוא שייך לעולם הקדוש. ביום אחד, השיכרון הזה עובר לו. הוא מוצא את הגוף שלו מתונף. שלך תתקן. לכן אומר, כימה, כימה. ראש בשמיים, אבל רגליים על הארץ. תבדוק את עצמך בממדים הרגילים של הארץ. בהיגיינה, בנימוס, ביושר, בתום, שיש לאנשים הפשוטים. תתעשר מהמארצות גם. לפעמים מהמארצות שיהיה להם ראש בשמיים, יש להם בריאות של עולם הזה יותר מתוקנת מאנשים שיש להם ראש בשמיים. רב יש לו פסקה על זה, על הרשעים הטובים והצדיקים הלא כל כך טובים. אז הנפש של אלו תתקן את הרוח של אלו. ככה נדבר. הנפש, כי אדם הוא הנפש. הנפש זה מה שמחובר לגוף, לצד הביולוגי, הפיזיולוגי, אפילו הפסיכולוגי. פסיכו-פיזיו-ביולוגי זה הנפש. הרוח זה כבר מופשטות. נשמה זה כבר רוח הקודש ונבואה. אז אתה עלול להתעסק ולחשוב כל הזמן ולהיות טובל בספרות של רוח הקודש וכו'. את הקומות הכי אלמנטריות של אישיות, אתה נוטש אותן. אז אתה הופך להיות אדם בלתי מנומס, בלתי נחמד לבריאות, בלתי אחראי לפרנס את משפחתך בכבוד, בלתי אחריות אזרחית ואחריות לאומית, לשים כתף לביטחון האומה וכו' וכו'. מה שאנשים פשוטים יש. אז אתה יוצא יותר גרוע מהם בסוף. ואחר כך כשהשיכרון הזה יעבור לך,
אתה מוצא את עצמך מנוון. יש סכנה כזו, חטאת, שעומדת בפני כל מי שלומד תורה. יש הרבה פסקאות בזה, בהקדמה לאורות הקודש ג', גם באורות התשובה, הוא מדבר על זה הרבה. כן. נכון. לא, אם הגוף בריא, כתוב נפש בריאה בגוף בריא. כלומר, צריך קודם כל גוף בריא. כך אומר הרמב״ם. בסדר? שבא. בוודאות, זה דו-כיווני. אם אתה מקולקל במידות וכו', בסוף אתה תתנהג באופן לא תקין, וזה יזיק לגוף, זה ברור. ואתה קנאי, ואתה חמדן, ואתה נוקם ונותר וכו' וכו', ותאפתן, ואז אתה לא יכול לשלוט בעצמך. אז אתה אוכל דברים שמזיקים, וצורך דברים שלא טובים לגוף וכו' וכו'. אבל פה אנחנו מדברים בכיוון השני. הקומה הראשונית זה הגוף. תבנה אותה באופן איתן. על בסיס זה, תוסיף את הנפשיות, הרוחניות, הנשמתיות. טוב, בואו נסיים, כי זה רק כבר 9:30, הצרפתים מחכים. אז כל תשובתנו תעלה בידינו, זאת אומרת, אנחנו נצליח לשוב בתשובה כמו שצריך, רק אם תהיה, כל לא תרוחניותה, כמובן, רוחניות זה חשוב, אבל גם תשובה גשמית יוצרת דם בריא, בשר בריא, גופים חטובים ואיתנים, רוח לוהט זורח על גבי שחירים חזקים. אז תבקשו מהרב בוצ'קו לפתוח לכם פה חדר כושר. יש פינה של כושר? כן. ותדביקו את הפסקה הזו בפתח. ובגבורת הבשר, ובגבורת הבשר המקודש, תאיר הנשמה שנתחלשה. אז אתה רואה שגם הנשמה נתחלשה בגלל שהגוף היה חלש. ואז לא היה לנו השגות מי יודע מה, והנבואה פסקה בישראל וכו'. כן, הנבואה חלה אלא על חכם, גיבור ועשיר. לא מובן, לא רק במובן של גיבור, איזה הוא גיבור הקרובה של יצרו, אלא גם גיבור כפשוטו. ומשה רבנו היה גיבור כפשוטו. זכר, רק נסיים, זכר לתחיית המתים הגופנית. מה זה אומר? כי שאתה מבטא רק את הצד הנפשי שבך, או הרוחני שבך, ולא גם את הצד הגופני, אז אפשר לומר שאתה חי רק ב-50%. או שאתה מת 50%. ואם אני עכשיו מפתח גם את הצד הגופני שלך, אני מחיי מתים. אז יש לנו בדור שלנו שתי אוכלוסיות, ששתיהן חצי מת. יש אוכלוסייה ששמה דגש רק על הגוף, רק על החומריות, רק על המטריאליזם, ומתכחשת לחלוטין לצדדים הרוחניים של אישיותם, אז רשעים בחיים נקראים מתים. יש אוכלוסייה אחרת ששמה את כל הדגש רק על הרוח, ובזה לעולם הגוף והחומר וכו'. גם הם מתים. אלו ואלו מתים. חלקית, 50%. אז לאלו נוסיף את חשיבות הגוף, ואלו נוסיף את חשיבות הרוח, וככה אנחנו נעסוק בתחיית המתים של כלל האומה. והאומה אומנם לא תיבנה, אלא כשכל בניה יחיו במלוא מובן המילה, בכל הממדים של אישיותם. ואז נוכל להיות ממלכת כהנים ואור קדוש, ודוגמה למופת לעמים, כי אתם רוצים להנהיג אותנו, תראה איך אתם נראים. תאר לעצמך, יושבי, עומדים יהודים בתור להיכנס לתאי הגזים באושוויץ. ואומרים לאומות העולם, אנחנו נניג את העולם. מי אתה בכלל? חתיכת הפך. אתה תניג את העולם? כן, אתה יודע למלמל פסוקים ולהגיד תפילות, לנהל את העולם, אתה יודע? תראה, התיאוריה הרוחנית שלך לאן הובילה אותך. זה אומר דרשני, זה אומר שכל התיאוריה שלך לא שווה כלום. הנה לאן הובילה אותך. אבל אם התורה של עם ישראל נאמרת מפה של העם גדול וחזק וחסון ועומד במעצמה כלכלית, צבאית, טכנולוגית וכו', אז יש סיכוי שאומות העולם יטו אוזן. ואז נוכל להנהיג את העולם. ואז יעבירו לנו את השרביט.
ואז במקום השקרנים הלא אמריקאים שמתיימרים לומר מנהיגי עולם, הכנסת שלנו היא תנהיג את העולם. אנחנו עוד לא שם. מתקדמים לקראת שם. בינתיים הפוליטיקאים זה קומבינטורים. אבל מי אשמים? הצדיקים. בגלל היראה הנפולה שלהם. מפחדים להתמודד עם זה. מה, אנחנו ניכנס לפוליטיקה? זה ביוב. ודאי שזה ביוב. כי מסתובבים שם, רק ביובניקים. ייכנסו קדושים, אז הפוליטיקה הישראלית תתקדש. מה, בהגדרה הפוליטיקה זה תומה? מה זה פוליטיקה? זה הנהגת העם. זה התרגום המילואי של פוליטיקה. הנהגת העם. ואם בעם הקודש עסקינן, אז הנהגת העם הקודש זה קודש. אז פוליטיקה ישראלית זה קודש. עכשיו, באים אנשים שהם אמביציונרים ואופורטוניסטים למיניהם וכו', משתמשים בכלי הקודש הזה ומחללים אותו לטובתם מהם. אבל זה לא פוגע בכיוון זה בקדושת הפוליטיקה. זה כאילו אני אקח ספר תורה שהוא קודש, ואני משתמש בו לרסק לך את המוח. הספר תורה לא קודש? הוא קודש. ואני רשע שאני משתמש בחפץ קודש לייעוד מרושע. הכלי הזה של הנהגת האומה הוא קודש. באים אנשי דולו מעליה, אנשי לא טובים, ומשמשים לאינטרסים שלהם. ואז הצדיקים יושבים בצד ובוכים. בזה שתמשיך לבכות, המצב לא ישתנה. תפשיט שרוולים ותיכנס. כן, אבל הכל ביוב שם. אתה מפחד כאן לסבד, תביא עוד כמה חברים. כמו שיש גרעינים תורניים הולכים לעיר כולה חילונית. מה אני אומר שם, מה אני אשקע? טוב, אז באים 10, באים 20, מתחזקים ובונים מוסדות, ולאט לאט הקדושה שלה מתפשטת על הכל. אז כנ"ל, בפוליטיקה הישראלית, שבמהותה היא קודש, שהיום נאחזת באנשים בלשון המעטה לא כל כך קדושים, אז נבנה איים של קדושה. אנשי קודש, תלמידי חכמים גדולים, בעלי שאיפות קדושות עליונות מאוד, טוב, צריך אופי מיוחד של שריון, לא חדיר לחצים, כי כל שנייה אתה מקבל חצים, לא רק במפלגות המתחרות, גם בתוך המפלגה שונאים אחד את השני, ומחפשים איך לתקור אחד את השני כדי לגנוב לו את המקום. כל שנייה זה קורה. לא נורא. בסדר, לך עם שריון. תבנה אישיות מחוספסת. אבל זה לא אומר שאתה תהיה מנובל כמוהם. אתה תהיה זהיר. אתה תהיה זהיר, אל תסמוך על אף אחד, אל תהיה נאיבי. אבל הכישרון הזה, הערמומי, שאתה חייב לפתח, אל תשתמש לרוע. תשתמש רק להגנה מפני רעים. ואתה כל כולך קודש. לטובת האומה הישראלית, נטו. שום אינטרס. אין אנש. אני אומר לו מישהו, רוצה להקים מפלגה. מה תיתן לי? רגע, לא הבנת כלום. פוליטיקה זה לא כדי לתת לך. אתה לא בוחר בי כדי שאני אתן לך טובות הנאה. זה שחיתות. זה שוחד. תן? תן. זה שוחד. באים עשירים, תורמים כסף לנבחר ציבור, מממנים לו את הקמפיין, כדי שיבחר. ואחר כך, כשאתה תעמוד שם בחקיקה, תדע, כשהתחום שלי יהיה לו פחות מיסוי. אז הוא תרם לו 1,000,000 שקל, הוא חוסך לו אחר כך 100,000,000 שקל, ואף אחד לא שם לב. במקרה, הקריטריון של החוק הזה, לא יודע, אלו שעוסקים בתחום הזה, נעשה להם הנחה של 0.1% במיסוי. כן, אבל הוא מרוויח מיליארד בשנה. 0.1% זה כמה מיליונים טובים. אז הוא השקיע במועמד הזה, נגיד, 1,000,000 שקל, מקבל חזרה 50,000,000 שקל. זה שוחד, זה תומה נוראה, וזה מה שקורה יום מיום בפוליטיקה. מה תיתן לי אם אני אתמוך בך? אז כל הלקסיקון הזה של מה תיתן לי צריך למחוק אותו לחלוטין. לא הולכים לכנסת כדי להיטיב לחבר'ה שלנו, ואין את החבר'ה שלנו בכלל. אין אנשי שלומנו. מה זה אנשי שלומנו? כל כלל ישראל. מה זה האנשים שלנו? מה זה התנועה שלנו? כלל ישראל. ללא כל הבחנה. אם אתה לא כזה, אל תלך. אם אתה הולך להביא טובות הנאה לחבר'ה שלך,
זה עשו היהודים בפרלמנט הפולני וכו', כדי להביא טובת הנאה ליהודים. אבל לא בראש כזה הולכים לפוליטיקה הישראלית. הולכים להיטיב לכל כלל ישראל לדורותיו. בלי שום אינטרס פרטי, ולא שום אינטרס לחבר שלי, וגם לא אינטרס יתרון כלשהו לאלו שתמכו בי פוליטית. אחרת זאת תומה. אני יודע שזה מה שמקובל היום, אבל זה תמה תמה יקרה לו. אז תגיד, מה לי לעשות שם? אתה הולך לשם כדי לשנות. בכל עוד שלא יהיו גיבורים כאלו, נמשיך להתבחן ולזרוק נעליים על מסך הטלוויזיה, שרואים כל מיני תופעות של רשעה בפוליטיקה הישראלית. המצב לא ישתנה בצורה כזו. כמו כל תחום, שאנשי קודש נכנסים במסירות נפש ומתארים, על אחת כמה וכמה התחום הזה של הנהגת האומה, שחייב להילקח מידי רשעים וינתן מידי צדיקים, כי אנחנו עסוקים בעם הקודש. ולכן הפוליטיקה היא קודש, ולכן אנשי קודש חיים. כל טוב, שלום.